בהמשך הפינה התיירותית, מגיש אנדרי ציטרון. תייר ברומניה. היום נצא לאחד מרכסי הערים המרהיבים ביותר ברומניה, פיאטרה קראיולוי. זהו מקום שבו תוכלו לצפות במראות מרהיבים עם עיזים שחורות שהוכרזו כמונומנטים של הטבע. הצעד הראשון לקראת ההגנה על אזור זה נעשה ב-1938, כאשר הונחו כאן יסודותיה של שמורת טבע. היום נגלה שפע של שבילי טיולים ואטרקציות טבע. כל אלה נגישים, שכן אזור הררי זה, שבמרכז רומניה, נמצא במרחק של 25 קילומטרים בלבד מהעיר ברשוב. מירצ'ה ורגלץ, מנהל הפארק. Este unul din cele 13 parcuri naționale ale României. Este amplasat în raza județelor Brașov și Argeș, în vecinătatea culoarului Rucăr. זהו אחד מ-13 הפארקים הלאומיים של רומניה, וממוקם על שטחם של המחוזות ברשוב וארג'ש. בסמוך למסדרון רוקר ברן, כביש עם נופים יוצאים מן הכלל. בצד אחד ניתן לראות את הרי בוצ'אג', בצד השני ניתן לראות את הרי פיאטרה קראיולוי. ממערב יש לנו שני עמקים, עמק ברסה במחוז ברשוב ועמק דמבוביצי במחוז ארג'ש. בעיקרון, הפארק הלאומי פיאטרה קראיולוי מוקף במסדרונות אלה. ההר מרהיב מאוד, זהו רכס גירני. זהו האזור היחיד ברומניה עם אבן גיר שגובהו עולה על 2,000 מטרים מעל פני הים. הייחודיות תמונה בעובדה ששכבות אבן הגיר, שהוא סלע משקע, שנוצר על קרקעית הים, נמצאות במצב זקוף, בעקבות תנועות טקטוניות, בעיקר בחלק הצפוני. בדרך כלל שכבות אלה של אבן גיר נמצאות במצב אופקי. כך הופיעו תצורות נוף מרהיבות מאוד, עם מדרונות תלולים, קירות אנכיים, עמקים ואזורי דרדרת. בפיאטרה קראיולוי, להבדיל מאזורים אחרים ברומניה, מאז שהוטל איסור על ציד עבור כמעט כל המינים, עיזים שחורות נהיו מאוד ידידותיות עם תיירים. מתאפשר להם לצלם אותן אפילו בטלפון הנייד, ללא צורך בעדשות להגדלה. לעתים המרחק ביניהן לתיירים הוא 4-5 מטרים בלבד. עבור מי שמגיע לאזור קו הרכס, במיוחד בקיץ, המפגש עם בעלי חיים אלה עשוי לשמח מאוד, והתמונות הופכות לזיכרונות שאיתם חוזרים הביתה. מירצ'ה ורגלץ, מנהל הפארק הלאומי פיאטרה קראיולוי, מספר לנו על מסלולי הטיולים. Există 44 de trasee turistice marcate și omologate în Parcul Național Piatra Craiului cu diverse grade de dificultate, începând de la traseele care înconjoară practic. ישנם 44 מסלולי טיולים מסומנים ומאושרים בדרגות קושי שונות. קודם כל, ישנם המסלולים המקיפים את המסיב בבסיסו, באזור היער, שהם יחסית קלים. אחר כך יש את המסלולים שעוברים דרך הגאיות. יש לנו נקיקי אבן גיר בחלק הצפוני, אך גם בחלק הדרומי. בצפון יש לנו את תהומי זרנשט, אזור מפורסם גם עבור טיפוס. בחלק הדרומי יש לנו את נקיק דמבוביצ'וארה, נקיק ברוסטורטולוי ונקיק דמבוביצי. את הנקיקים הללו חוצים כבישי יער או דרכים ציבוריות, כפי שישנם בחלק הדרומי. המסלולים קלים יותר בחלק התחתון, ככל שנתקדם לכיוון הרכס, בעיקר במדרון המערבי, התלול יותר, המסלולים נעשים קשים יותר. בתקופת הקיץ, נדרש מהמטיילים להביא את הציוד הנחוץ לטיפוסים הללו. נעלי הרים, בגדי גשם, טלפון על מנת להודיע לצוות מצילי ההרים, במקרה של אירועים בלתי צפויים. לאחר מכן חשוב מאוד להביא מים. בפיאטרה קראיולוי לא ניתן למצוא מקורות מים באזור הרכס. לעומת זאת, בחורף, אנו ממליצים למי שרוצים לעשות טרקים רגילים, אך אינם בעלי כישורים מתאימים לטיפוס הרים, להשתמש רק במסלולים שבבסיס ההר. אלה שבאזור הרכס סגורים לציבור הרחב. לפני שמתחילים בטיול, כדאי לברר על המסלול. ממשיך לספר מירצ'ה ורגלץ, מנהל הפארק הלאומי פיאטרה קראיולוי. Avem o pagină de internet, pcrai.ro, unde există o hartă cu aceste trasee de vizitare. Se pot vedea în Google Earth. De asemenea, avem și o hartă turistică. יש לנו את האתר pcrai.ro, שבו יש מפה עם שבילי הטיולים הללו. ניתן לראות אותם ב-Google Earth. יש לנו גם מפה טיולים מודפסת, אותה ניתן לרכוש אצלנו. מרכז המבקרים שלנו הוא מהמודרניים ביותר ברומניה. הוא מאורגן בצורה של שביל טיולים כדי להכיר את הר פיאטרה קראיולוי. יש לנו מכשירים אינטראקטיביים רבים ומפה של המסיב, עליה מוקרנות תמונות שונות, כולל שבילי טיולים בתלת מימד. ניתן גם לראות דיאורמות בנושאים שונים,
צמחייה, בעלי חיים, תולדות הטיפוס בפייטר קריולוי, אזורים מוגנים נוספים ברומניה, חרקים, מערות, דרדרות וכאלה. כל דיורמה היא גם אינטראקטיבית וניתן לצפות במצגת ובתמונות. לפני המגפה היו לנו כ-7,000 מבקרים בשנה. אנו מקווים שאחרי תקופה זו נחזור לכמות המקורית. רבים מאוד מגיעים במהלך הקיץ, הן מרומניה והן מחול. הם באים לקבל מידע ולבקש עצות לגבי הביקור בפארק. נכון לעכשיו, להנהלת הפארק הלאומי פייטר קריולוי ישנם שני פרויקטים במהלך ביצוע, בשיתוף עם הפארקים האחרים בקשת הקרפטים, שבמדינות החברות באמנת הקרפטים, לדבריו של מירצ'ה ורגלץ. Unul este legat de culoarele de circulație ale carnivorelor dintre Piatra Craiului și Bucegi, unde avem niște rezultate foarte interesante. În cadrul acestui proiect am avut și niște camere de monitorizare care au fost amplasate în parc și am reușit. Aihad, קשור למסדרונות התנועה של טורפים בין פיאטרה קראיולוי להרי בוצ'ג'. במסגרת הפרויקט הזה, היה לנו גם כמה מצלמות ניטור. הצלחנו לצלם את כל מיני הטורפים, אך גם את שאר מיני היונקים בפארק. את כל הסרטונים הללו ניתן למצוא בעמוד הפייסבוק שלנו, שהוא מאוד פופולרי. כמו כן, כרגע אנו מתחילים בפרויקט לתיקון תוכנית הניהול של הפארק הלאומי פיאטרה קריולוי. אנחנו כבר בתוכנית השלישית. בכוונתנו להתמקד בעתיד גם בציפורים, היות והאזור הוכרז כבעל חשיבות גם מבחינה זו. אנו מזמינים את כל מי שרוצה לראות אזור הררי ברומניה לבוא לפיאטרה קריולוי, משום שזהו אזור ייחודי. אנשים רבים אומרים שזה ההר היפה ביותר בארצנו, ולא רק. אנו סבורים שהמתקנים שלנו, המקלטים, המסלולים, מרכז המבקרים, יכולים ליצור חוויה ייחודית. אז הנה הוזמנתם. נחלקה לכם בשבוע הבא, כאשר נתמקד בחלק הדרום הערבי של רומניה. נלך למקום שזוכה לפחות קידום, אך מפורסם בטבע הפראי שלו. הפארק הלאומי, קניון נהר ז'יו.